כמו שהודעת לענב מתקדם, וכן כתוב בתורתך, וידע אדוני בענן, ויתעצב עמו שם, וילכה בשם אדוני ושם נאמר, ויעבוד אדוני על פניו, ויקרא אדוני אל רחום וחנון, אל כפיים ואל חסד אמת, נושא חסד אלפים, נושא עבור בפשע וחטא ונקה, נעלת על עווננו, אתה תנחלתנו, אלם לאבותינו, אתה עשימנו קלה, ובאותו קרא נגדך, כסתך הכל מוסר, דלות מעזים בשוליך, ועדו זרקנו לך, ואת השיב שבותה עולתה, ואת החבריהם, זכור נעמתה, אותה תעודת עתיד, תבוא הגן השר, ידע זה לדרוכה, כי תשיב לי בצער,